היי, אני פה כדי לשתף את חוויות הצום שעשיתי בבית של 21 יום. שמי דנה אגור, אני מלווה תהליכי ריפוי טבעיים בעזרת תזונה טבעית, צ'יקונג וניקוי רעלים מסוגים שונים לפי עקרונות ההיגיינה הטבעית. ולפני שבוע בדיוק סיימתי צום על מים של 21 יום שעשיתי בבית. אני משתפת את החזרה לאכילה ברשתות, בפייסבוק ובאינסטגרם, ובאתי פה לספר את סיפור הצום עצמו. לפני 8.5 שנים עשיתי את הצום הארוך הראשון שלי, שהיה 14 יום. יש סרטון ביוטיוב שבו צילמתי בדיוק רגע לפני שחזרתי לאכול עם כל הסיפור של הצום, אני לא אחזור עליו. אבל שני דברים מאוד משמעותיים קרו בזכות אותו צום. דבר ראשון, הצלחתי להפסיק כדורים של בלוטת התריס, שהיו לי בעקבות תת פעילות של בלוטת התריס אחרי 12 שנה, למרות שכל הרופאים, גם הקונבנציונליים וגם הטבעיים למיניהם, אמרו לי שאין סיכוי שאני אוכל לעשות את זה. הצום היה הריסטארט של התהליך הזה, ואחרי זה היה כרוך בעוד כל מיני דברים, ובסופו של דבר אני כבר 8.5 שנים בלי הכדורים, והבלוטה עובדת, והיא עובדת טוב, היא לא תמיד בתוך הטווח, אבל היא עובדת מצוין, וזה היה דבר מדהים. והדבר השני זה שבאמת התאהבתי בכל העניין הזה של צומות. אחרי שהרגשתי על עצמי וראיתי איזה דבר נפלא ומדהים זה, פשוט רציתי עוד ועוד מזה לחקור את הנושא. מאז כל התקופה הזאת עשיתי כל מיני סוגים של צומות קצרים, אבל כשהמקסימום שהצלחתי לעשות זה עוד פעם 3 ימים של צום על מים. ונורא רציתי לעשות צום של שבוע, ועכשיו הייתה לי הזדמנות. נוצר לי חלון של שבוע, שבו חשבתי אולי אני אעשה איזה טיול לאנשהו, ובסוף החלטתי לעשות מהלך פנימי יותר, וללכת על השבוע של הצום, וזה התאים לי, רציתי ריסטארט גם לגוף וגם לנפש, ואמרתי יאללה נלך על זה ונעשה שבוע. התחלתי בצום גדליה ואמרתי בוא נעשה גשר מצום גדליה ליום כיפור, זה 7 ימים, 8 ימים, כאילו זאת הייתה התוכנית המקורית. התחלתי את הצום והרגשתי שהגוף שלי באמת גם רוצה אותו, איך ידעתי? כי באמת איבדתי את התאבון מאוד מהר, לא היה לי תאבון, והרגשתי שעוברים לי בגוף כל מיני תהליכים של ניקוי, לא משהו דרמטי, לא היה לי חום או משהו כזה, אבל הרגשתי שהגוף עובר תהליכים של ניקוי וזהו. ואז ביום השישי התחילו כל מיני קשיים, וכל מיני כאבים וכל מיני דברים שלא הכרתי, ופניתי לחבר טוב שהוא די חי את החלום שלי ויש לו בית בריאות מדהים בתאילנד, בקופנגן, והוא מאותו רגע בעצם ליווה אותי עד סוף הצום, כל 21 יום. אפשר להגיד שבזכותו הצלחתי, לא הייתי עושה את זה בלעדיו. שיתפתי אותו בקשיים ופתרנו אותם ביחד, לאט לאט, בסבלנות. זה היו דברים לא פשוטים. כמובן כל הזמן מתוך תחושה של אחריות, עם היד על הדופק ולראות שהכל בסדר. אז היה בעצם השבוע הכי קשה שלי בצום. השבוע השני היה השבוע הכי קשה שלי בצום, שם חוויתי דברים מאוד דרמטיים בגוף ובנפש והכל ביחד, אבל הצלחתי. ותוך כדי תנועה החלטתי וגם שיתפתי אותו שנראה לי שהחלום הגדול זה בעצם לתת לצום להסתיים באופן טבעי. מתי צום מסתיים באופן טבעי? יש כמה מדדים, אחד מהם זה שחוזר הרעב או שהלשון הופכת להיות ורודה, כי במהלך הצום בתהליך הניקוי היא לבנה. אז אמרתי אולי ננסה פשוט לזרום ולהגיע ליום הזה שפשוט זה יסתיים בצורה טבעית. המשכתי את הצום, הייתי בבית, היו כמה ימים מאתגרים, שבהם באמת הייתי בעיקר במנוחה ולא יכולתי לעשות דברים, אבל רוב הימים תפקדתי כמעט רגיל, הכנתי אוכל, הסעתי, יש שאומרים שאפילו האוכל יצא יותר טעים מהרגיל, אבל הייתי בבית, על כל מה שמשתמע מכך. בזמן הצום היה פסטיבל כרמיאל שבו 2 ילדים שלי הופיעו, והלכתי וראיתי את ההופעות וביליתי שם יום שלם. יום אחד הייתי שם מ-5 עד 5 בבוקר, כולל לחזור הביתה ולנסוע לשם שוב בגלל הופעות שהיו גם באמצע הלילה. באמת הקשיים הכי גדולים במהלך הצום הם קורים כל מיני דברים, כמו שקראו לי כל מיני כאבים וכל מיני דברים שהם חלק מהריפוי, והחולשה שנובעת הרבה מלחץ דם נמוך, שאני כמעט קבוע לא שתיתי מספיק, זה גם היה לי את הבעיה הזאת בצום הקודם.
לא שהיה לי בעיה לשתות. בימים הראשונים היה לי בחילה ממים, אבל אחרי זה לא היה לי שום בחילה ממים. פשוט לא היה בא לי לשתות מים. אז הצלחתי בכוח לשתות משהו כמו 1.5 ליטר ביום, והלחץ דם שלי היה ממש נמוך. לפעמים היה נמוך מדי, ובנמוך מדי אז זה היה קושי. וגם החולשה הזאת שאתה כאילו, שאני אוהבת מאוד לזוז ולהיות בתנועה, וכאילו לא יכולתי ממש להיות בתנועה כרגיל. עשיתי הליכות, אבל הלכתי לאט, והיה לי קשה בעליות, וביום ה-17 לצום הרגשתי ממש טוב. ממש טוב יחסית, חלשה, אבל בלי שום תופעות אחרות חוץ מהחולשה. ונסעתי לכנרת, לעשות סקי מים. עשיתי וייק סרף, אני אצרף תמונה. זה היה מדהים, זה חיזק אותי, וזה גם היה בעידוד של אותו חבר טוב שאמר לי, תהי בתנועה, תהי בשמש, תעשי דברים שאת אוהבת, זה יעזור לריפוי, זה יעזור לניקוי. והוא צדק, והקשבתי לו, וזה היה מדהים. במהלך הצום, כאילו, ראיתי שהימים מתקדמים, אז החלטתי, הייתה לי החלטה פנימית, אולי להגיע ל-21 יום. למה בחרתי ב-21? כי יש מרכז צומות בקוסטה ריקה, שאנשים נוסעים לשם, ושם זה באמת 21, ונוסעים לעשות שם 21 יום על צום. אז אמרתי, אני אעשה כמו שם. ככה נתפסתי על ה-21, כאילו זה היה בעצם בשבילי יותר המקסימום. מה שקרה שביום ה-18 לצום, בעצם הצום הגיע לסיומו בצורה טבעית. חזר לי הרעב, הלשון הפכה להיות ורודה. אמרתי, טוב, יאללה, מה עושים? ופה אני מודה שהלכתי בניגוד לטבע של מה שהגוף שלי סימן, ובחרתי להמשיך. כי אמרתי, מה, הגעתי עד לכאן, מתי עוד אני כבר אגיע לכאן, ואני רוצה לעשות 21 יום. ומה שקרה זה שבעצם הגוף שלי סיים כנראה איזשהו מנגנון של ניקוי, הגיע לסוף של משהו, ובגלל שהמשכתי ולא חזרתי לאכול, למרות שהרגשתי רעב, אז הוא התחיל עוד סבב של ניקוי, ובסוף שהגעתי ל-21 יום, כבר שוב פעם לא היה לי רעב, והלשון הייתה לבנה, אבל כבר אמרתי סוף, זהו, עד כאן. הפסקתי כן באמצע של תהליך ניקוי חדש שנוצר, הרגשתי את זה בגוף, היו לי בחילות ביומיים האחרונים ממש ממש קשות, כאילו שוב הגוף נכנס לאיזשהו תהליך של ריפוי פנימי מאוד עמוק, אבל אמרתי די. ואז הפסקתי, וברגע שחזרתי לאכול לאט לאט, הבחילות עברו, והתיאבון חזר, ואני בתהליך הדרגתי, היום אני שבוע אחרי הצום, וחזרתי כמעט לחוזק הרגיל שלי. בצום הקודם לא יצאתי טוב מהצום, והייתי חלשה אחר כך, לקח לי 1.5 חודש להתאושש. הפעם אני בקשב, פרוטוקול החזרה לאכילה שלי, הוא מתאים למה שהגוף שלי צריך, ולמה שאני יודעת שהוא נכון לי, ובאמת כבר תוך שבוע זהו, אתמול חזרתי ללמד צ'יקונג, וחזרתי כמעט לפעילות מלאה לגמרי, אנרגיה גבוהה, חוזק. התהליך הזה היה מדהים, קיבלתי ממנו מתנות, גם בגוף וגם בנפש. במהלך הצום, נשתף עוד משהו קטן, החושים מאוד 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 מחודדים, המוח שלי היה חזק מהרגיל, אני יודעת, יש לי תמיד את מדד הסודוקו. מדד הסודוקו, אני כל יום כמעט עושה סודוקו בנייד, ורואה את ההשתפרות שלי, אני משתפרת בממוצע 1 לשבועיים, 3, מבחינת ממוצע הפתרונות. במהלך הצום, כל יום משתפר לי מדד הסודוקו. אז גם ראיתי שמדד הסודוקו הראה גם את העניין הקוגניטיבי שקורה בצום. כל החושים מתחדדים בצורה קיצונית. חוש הריח שלי היה מטורף, לא יכולתי לסבול כל ריחות כימיים, זה היה לי ממש קשה. ועוד דבר אחד קטן אחרון, לעשות את זה בבית, היה בזה גם אתגר וגם כיף גדול. מודה שכאילו המשפחה שלי ראתה אותי בכל מיני סיטואציות פחות נעימות, חוותה אותי, הבינה שזו הסיטואציה, שזה קשור לצום, הכילה. היו גם רגעים קשים, אבל בסופו של דבר זאת הייתה חוויה מדהימה, והם היו חלק ממנה, כל מי שהיה איתי. הכי חשוב, 2 דברים אחרונים, והכי חשובים שהכי מעניינים תמיד את כולם, המשקל. אז המשקל שלי, כמו בצום הקודם, בשבועיים הראשונים, ירדתי בסך הכל 5-6 קילו. 2-3 קילו הראשונים זה עודף נוזלי מהגוף, ואחרי זה
זה באמת המשקל שיורד, ובשבוע האחרון ירדתי אולי קילו, או בין קילו ל2 קילו בסך הכל. זאת אומרת, הגוף לא מוריד מהמשקל באופן לא מחושב. יש מספיק מאגרים, כנראה אצלי ואולי לרובנו, בשביל אנרגיה בגוף, אנחנו לא משתמשים בהם ביום יום. זה דבר ראשון, וגם מבחינת הרעב, שהרבה אנשים שאלו אותי מה עם הרעב, אז אני כמעט ולא הרגשתי רעב. בשבוע הראשון לא הרגשתי רעב. בשבוע השני שחוויתי את הקשיים ואת הכאבים וכל מיני דברים שהיו לי כחלק מהריפוי והניקוי, גם לא הרגשתי רעב. הרעב התחיל באמת ביום ה-18 הזה, שאז בעצם הגוף הגיע לסיום טבעי. ומה שעשיתי ברעב הזה זה חוץ מלחפש מתכונים, שזה תמיד גם קצת הסתכלתי על סרטונים של אנשים שאוכלים, אז ממש נהניתי מזה, וגם נהניתי לראות את כל מי שסביבי. ישבתי בארוחות חג, גם מלא ארוחות חג, נהניתי את כולם, לראות את כולם אוכלים, ערכתי את האוכל והתענגתי על הריח וראיתי את כולם אוכלים. אז תודה רבה על ההקשבה. נמשיך לשתף ברשתות החברתיות את התהליכים. עוד דבר אחד אחרון, אפשר לעבור תהליכי ריפוי וניקוי משמעותיים, עמוקים, מדהימים, גם בלי לעשות צום על מים. צום המים זה הדרך אולי הקיצונית ביותר בשביל זה. מבחינתי זו התרופה הכי חזקה שיש בטבע. אני אגיד לכם לחיים. חיבוק גדול.